אני מלא דברים, אני לא חושב שאני יכול עכשיו במשפט מחץ להגיד מי אני. אני מיכאל וזהו. מה זה המסקקה? המסקקה זה מקום שאני לא יודע כל כך למה הוא נמצא ולמה הוא קיים. הוא נולד כי פשוט התחשק לי שיהיה משהו כזה, שהיה לי חסר באופן אישי. וזה שהוא ממשיך להתקיים זה ממש לא ברור לי, כאילו זה... באופן מאוד מרגש, זה קורה כי זה משפחה. זה משפחה שמתפעלת את הדבר הזה. מאוד מהר מלא אנשים פשוט באו ורצו להיות חלק מהדבר הזה. באמת אני מרגיש שאני, זה כבר לא אני. אני באתי עם הרעיון, אני בניתי את זה בידיים שלי, כי אני אוהב לבנות וזה מה שאני עושה. אבל מאוד מהר זה כבר הפך להיות משהו משותף של הרבה אנשים. זה אני, ויש ניהול אמנותי, יש את דפנה, ויש את אופר של הטיפלוטים. ויש מלא אנשים, פשוט מלא אנשים. יש קופנים, יש ברמנים, יש סאונדמנים, וכולם גם לוקחים חלק, וכולם גם מופיעים פה, ומשתתפים, ועוזרים, ו... זה נהיה כזה משהו קצת יותר גדול ממני, זה כבר לא אני מנהל מקום זהו. זה הרבה אנשים. חיה בסדר? קצת. מה? קצת. כן. אין לי תשובה ללמה, באמת שאין לי תשובה. אני שואל את עצמי את השאלה הזאת כל יום. כמה פעמים ביום. אני לא באמת קלטתי מה זה אומר, כאילו. לא באמת הבנתי. חשבתי, יאללה, אני אבנה מקום. זה היה הלמה, כי צריך מקום כזה. המקום, אמרתי לך, הוא כבר ישות בפני עצמה, יש פה אנשים, יש פה... דברים פה קורים. להיות אמיתי, אני מרגיש פה בבית. אני לא יכול להגיד לך שאני חושב שהעיר הזאת היא עיר מאורה או... ואני מרגיש פה בבית, גדלתי פה, המשפחה שלי פה, החברים שלי פה. גדלתי בשוויץ, לקח לי הרבה מאוד שנים להסתגל לזה שאני נחל בירושלים, אבל עכשיו הסתגלתי, ואני, זה הבית שלי, פשוט הבית שלי. אז מן הסתם, אני פועל בבית שלי. זה למה.